היי, אני יעל. ואני דנה. אנחנו רופאות וגם נשים, אמהות, אחיות, חברות, מטפלות. בכל יום במרפאת ניצן אנחנו פוגשות נשים, ולכולן יש סיפור, לכולן יש מקום. הפודקאסט הזה הוא שיחה, פשוטה, כנה, בגובה העיניים, על רפואה, על החיים ועל מה שביניהם. ברוכות הבאות לרופאות בלי חלוק, שיחה נשית אישית מתוך מרפאת ניצן. גיל המעבר. מעולה. מרגישה שזה נהיה עניין מאוד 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 חם וקרוב לאחרונה? מאוד מאוד חם. מאוד חם תרתי משמע. בדיוק. וגם אפשרי יותר, כאילו מדברים על זה פתאום, שפעם לא כל כך היה. נכון. לפני שאנחנו מדברות על הפסקת מחזור, כדאי לדבר על הפסקת ההתעלמות. על מה שקורה לנו, לנשים בגוף, בנפש, במערכות היחסים, בגיל שבו אנחנו אמורות להיות בשיאנו, אבל אף אחד לא ממש מכין אותנו למה שקורה באמת. בפרק הזה נארח את דוקטור נוגה אנטבי, אהובתנו, מומחית ברפואת נשים, חלק מצוות המומחיות של מרפאת ניצן, שמביאה איתה גישה אחרת, אנושית, מדויקת ומבוססת ידע. ננסה לדבר על כל מה שלא נאמר מספיק בקול רם, על גיל המעבר, פרק שהוא מעבר לידע, גם ניסיון לשיחה פתוחה, והזמנה לנשים להרגיש פחות לבד ולדעת שיש מה לעשות. נוגה. כן, זאת אני. מה הייתה הנקודה בה הבנת כרופאת נשים, שצריך לדבר אחרת על גיל המעבר, שמגיע לו יותר? ההתגלות את מקווה. תראי, בגדול זה באמת תחום שהוא עכשיו ברנסנס, אחרי חשכת ימי הביניים. אנחנו הרבה שנים זה היה כבשה שחורה של הרפואה, לא דיברו, לא למדו, לא... בשבילי, לקראת 2014, לפני שנסענו לשנתיים לטורונטו בגלל פלושיפ של בעלי, ידעתי שיהיה לי זמן, ואמרתי, טוב, במה אני רוצה להעמיק, להתמקצע, להתפתח? האמת שחשבתי על רפואת מתבגרות, והתחלתי לברר לגבי אפשרויות ללכת לשם לכל מיני דברים, ולאט לאט הבנתי שיש תחום אחר שהוא בור שחור, הזנחה פושעת, שאישה מבלה יותר משליש מהחיים שלה במנופאוזה, לא מדברים על זה ולא לומדים על זה, ואין, כאילו כולנו ידענו שיש דבר כזה, ידענו כמה תרופות, אבל די התעלמנו. התמחות של רופא נשים בארץ היא 6 שנים, בהתמחות שלי אני זוכרת הרצאה אחת על גיל מעבר, אחת מ6 שנים, העבירה אותה דוקטור פרייברג שהיא מובילה בתחום ואישה מדהימה, וזה היה על משהו מאוד ספציפי, על איזשהו מחקר שהוא שורש כל הרע בתחום הזה, אבל גם אז זה לא שכנע אותי שזה מה שצריך להתמקד. אבל כן, כשהגעתי לטורונטו, התחלתי ללכת למרפאה של מנופאוזה שם, התחלתי ללכת לכנסים ולקרוא, ועשיתי איזו תעודה של האמריקאים, ונפתח לי עולם שלם, וככל שאני יותר נכנסת לזה, אני רואה שיש עוד דברים, זה רק הולך וגדל. ולשמחתי, בשנים האחרונות, כולם הבינו את זה, ויש עכשיו הרבה דיבורים, ויותר הכשרה, ויותר, זה עלה לכותרות, הרבה לא בזכות הרופאים, אלא בזכות כל מיני משפיעניות, מישל אובמה, אופרה ווינפרי הגיעו לגיל, אנג'לינה ג'ולי הורידה את כל הדברים, בגלל שיש לה BRCA, זה הגיע מהשטח, אבל זהו, אני שמחה שאנחנו עכשיו בתקופת התעוררות. דיברנו על נושא של בריאות מינית בנשים, שהדור שלנו, שהוא עכשיו בגיל המעבר, בשלביו השונים, הוא הדור שמתחיל לדבר על דברים שבעצם בדור של ההורים שלנו החרישו, ועל התקווה, דיברנו קודם על התקווה שהבנות שלנו, יהיה להם עוד יותר קל לפנות ולדבר על מיניות ועל בעיות של נשים מתמודדות איתם. לבנות שלנו יהיה בעיה הפוכה. שיש יותר מדי מידע, והוא הרבה פעמים לא נכון ומסולף, כאילו עם אינטרסים, יהיה לנו בעיה הפוכה. אבל זה באמת, אני חושבת אולי בגלל זה מתחילים לדבר על זה, כי הגיע עכשיו הדור שלמד להתחיל לדבר, והוא הגיע לגיל המעבר, וצריך לדבר על זה. נכון, יש דרישה. אני אגיד שאחד הדברים שאותי הדהימו, כשאצלי התחיל התהליך הנפלא הזה שנקרא גיל המעבר, ותודה לאל שהפסיקו לקרוא לזה גיל הבלוט, כי זה בכלל גורם לך להרגיש, כאילו את יכולה כבר מה חידלון אורח? להתחיל להכין צבא. עוד מילה יפה. כן, בדיוק. גברים. מה שהדהים אותי זה היה פתאום ההבנה שאין מערכת או רקמה אותה בגוף שלי, שלא מגיבים לזה שיש שינוי ברמות ההורמונליות. זה כל כך ענק, זה מטורף. זה כל כך ענק שאני לא מבינה איך הצלחנו שנים להתעלם, זה לא יומן. כי זה היה כאילו
ברור מאליו שככה נראית זקנה. זאת אומרת, זה היה... קודם כל היה קטע של תסבלי בשקט, אבל זה לא רק זה, כי היה כן בשנות ה-80-90 של המאה הקודמת, כן היה מקובל לתת טיפולים וכו'. הנפילה הייתה ב-2002 עם פרסום של ה-WHI המפורסם, שיש לו טעויות בסיסיות, לא המוצר הנכון, לא האנשים הנכונות ולא המסקנות הנכונות, אבל הוא הפיל את הנושא לכל העולם בבת אחת, וכאילו זה לא יאומן, זה קטע מעניין מבחינה סוציולוגית, קשר בין מדע ותקשורת. תעשי איזושהי הסבר באמת, כאילו, תתארי שנייה את הדבר הזה שקרה. בגדול, עשו מחקר שהמטרה שלו הייתה להוכיח שהורמונים זה הדבר הכי טוב לאישה. זה בסוף... הוא התחיל להתפרסם בשנת 2002, אז התחילו כמה שנים לפני זה, עכשיו הם רצו שזה יהיה בשיטה הכי טובה מדעית, זאת אומרת כפול סמיות, גם האישה לא יודעת וגם הרופא לא יודע מי מטופלת ומי מקבלת פלצבו, עשו את זה כאילו הכי טוב, זה עשרות אלפי נשים, עלה $1 מיליארד, חברת תרופות, השקיעו באמת. במטרה בעצם להראות שאין על הורמונים בעולם. סם הנעורים. הכי טוב בעולם. אבל, בשביל שנשים לא ידעו אם הן מטופלות או לא, הם לקחו נשים שהן היו הרבה שנים אחרי שכבר אין להן גלי חום, כדי שהן לא ידעו אם הן מושפעות. היה להם נשים זקנות מדי, זה מחקר אמריקאי, אז חצי היו השמנות הענקיות האמריקאיות, חצי היו לחץ דם לא מטופל, וחצי היו מעשנות, כאילו, כל הנשים שאנחנו יודעים היום שאסור, כאילו, לא נותנים להם הורמונים, כי זה מסוכן להם. וזה היה מוצר אחד ספציפי של אותה חברה. שהיום אנחנו יודעים שהוא הכי גרוע בקרישה, הוא הכי גרוע בסרטן שד. עכשיו, הם הפסיקו את המחקר לפני הזמן, כי היה להם תוצאות לא טובות. החלק הראשון הופסק של האסטרוגן יחד עם הפרוגסטין. תוצאות לא טובות מבחינת תחלואה בסרטן שד. הראשון הופסק בגלל סרטן שד, שבעצם היה להם עוד 8 מקרים ל10,000 נשים, על זה הם הפסיקו. ואחר כך בזרוע השנייה של האסטרוגן לבד, בגלל כל מיני דברים אחרים, וגם בגלל שלא היה להם כוח סטטיסטי, לא צפוי שהם הגיעו למסקנות, אבל הם יצאו לתקשורת העולמית, לפני שהיה עיבוד נתונים של מה שנקרא בקרת עמיתים, לפני שנתנו את הנתונים לקהילה המדעית, ואמרו, תקשיבו, קיבלנו פה משהו שבכלל לא ציפינו, זה נראה על הפנים, בואו תגידו לנו מה קורה. אז הם קודם כל יצאו לתקשורת העולמית. וזה הייתה את המטוטלת מכמה שנים של פריחת טיפול הורמונלי בבת אחת הפסיקו לתת את כל ההורמונים. עכשיו, זה גם היה את הטעויות הבסיסיות, אבל זה גם לקחת מחקר על תותים בילדים, ולהגיד, תפוזים ותפוחים זה לא טוב לזקנות. כאילו, זה לא התכשיר הזה וזה לא האנשים האלה. אנחנו לא שם, זה לא רלוונטי לרוב הדברים שאנחנו יודעים היום. אבל זה היה כל כך טראומטי, שאחרי זה אף אחד לא מימן מחקרים גדולים. עשרות שנים בעצם. לא עשרות שנים, אנחנו מדברים על... לקח 18 שנים להתחיל לצאת מזה. אחרי כמה שנים גם אלה שעשו את המחקר, אפילו פרסמו, טעינו, חטאנו, פשענו וכל מיני דברים. אבל אין מי שיממן מחקרים כאלה גדולים, כי הם נפלו. וכולם מבועלים, הרופאים פחות יודעים על זה, כי הורמונים זה השטן, נשים מפחדות, אז הם גם לא רוצות, קיצור. זו הגישה הרווחת, אבל שההורמונים זה השטן, זה מה שאני שומעת מכל מטופלת. אז בקהילה המדעית רפואית, הרבה פשוט לא יודעים, מספיק כי שוב, לא מלמדים, לא, לימדו עכשיו כבר יותר טוב, בקהל זה ביג נו, כי באמת כולם מפחדות, והמציאות היא לא כזאת, ונשים עושות ביום יום, גם לוקחות תרופות וגם באורח חיים שלהם, דברים שהם הרבה יותר מסוכנים מהורמונים, עושים את זה בכיף, הורמונים יפחדו. כאילו... אבל עכשיו כאילו המטרה היא למצוא את המקום השפוי יותר והמותאם יותר. יש מוצרים אחרים ויש מחקרים יותר טובים, ואנחנו יודעים יותר טוב למי כן לתת, למי לא לתת. זה מאוד מאוד השתנה, אבל זה תהליך. עכשיו גם אצלי זה לא שהיה נקודה אחת שבה זהו. זה הולך ומתפתח, אתה משנה את הגישה שלך כל הזמן, מכנס לכנס ומחקר למחקר ומהניסיון. שזה בעיניי בהקשר לכן או לא הורמונים, ובהקשר לרפואה בכלל, הכי קל זה שחור לבן. כן, זה הרפואה הכי קלה, פשוטה, ולא קשורה בכלל לכלום. כן, בכלל, כלום, שום שחור לבן. המקומות שלנו כרופאים, שיש שחור לבן, שהם אמת לאמיתה, הם בסוף לא הרבה. מאוד מאוד. הרפואה הזאת, הקונבנציונלית, הטובה, האהובה עלינו, היא בסוף המון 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 אפורים. והחוכמה
היא איזה אפור מדויק לכל אחת. לא רק את זה, החוכמה היא גם לעשות את הדיון הזה, ולהציג גם למטופלת שיש כל הזמן אופציות. הרפואה הפטרנליסטית הישנה של זה מה שאת צריכה לעשות, היא לא רלוונטית, אין זה מה שאת צריכה לעשות. יש אפשרויות, אני אספק לך את המידע, ואנחנו ביחד נגיע לאיזושהי החלטה שהיא מותאמת לך באופן אישי. עכשיו, בטיפול בגיל המעבר זה כאילו, זה על סטרואידים את הדבר הזה, סופר דרמטי. כי זה כל כך טיפול סימפטומטי, זה לא רק סימפטומטי, אבל זה כל כך תחום אפור, ויש כל כך הרבה שיקולים לטוב ולרעיות, וכמו שאמרת, זה משפיע על הכל. אז צריך לקחת בחשבון הכל. יש המון שיקולים, ונשים תמיד פוחדות מסרטן שד, אבל אני אומרת להם, יש המון אישה מסביב לשדיים. אפילו אני אומרת. אפילו את אומרת. אפילו אני אומרת את זה, שציצים הם חיי, צער עולמי. בסוף אני אומרת, בהחלטה על טיפול הורמונלי, צריך לעשות דיון רפואי, נכון, כי חוץ מהציצים שיש לאישה, יש לה לפעמים עוד כמה איברים. יש אישה מחוברת מאחורה. בדיוק. אבל זה לא זה, זה גם, אני חושבת שחלק מזה זה שאין איזה מדד, כאילו, זה לא טיפול בקולסטרול, תקחי את הכדורים, נראה שהערך של הקולסטרול משתפר, ואם את לא סובלת יותר מדי מתופעות לוואי, אז זה הטיפול הנכון עבורך. פה יש משהו נורא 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 סובייקטיבי, נורא... זה מאוד סובייקטיבי, זה מאוד פלואידי. בגלל שהדברים משתנים כל הזמן, גם תוך כדי התהליך, ואין לנו שום בדיקה או משהו שהוא הבחנתי, שאומרים, זהו, זה הבדיקת דם, את פה. לא, אין דבר כזה, אין קורלציה. זה בעיקר מה שלומך. זה לראות את התמונה הגדולה. עכשיו, זה תהליך, זה גם לא שיום אחד, יש הגדרות, ויש חיים. וזה לא תמיד מתחבר, כאילו, בסדר, להגיד אחרי שנה בלי מחזורים, את בפוסט מנופאוזה, יופי. תתארי לנו באמת את כאילו, איך זה נראה? בגדול... מה הסימפטומים? אז הם גם מאוד שונים מאישה, יש את המפורסמים ויש את הפחות, אבל כמו שאמרנו, זה משפיע על הכל. עכשיו, התהליך הוא תהליך הדרגתי, וגם כל אחת עושה אותו בקצב אחר ובסדר פעולות אחר. ישראל בערך, באיזה גיל? בממוצע, מחזורים 50-51 מפסיקים, אבל התהליך של ההידרדרות מתחיל כבר מגיל 40. השחלות מתחיל... המדרון החלקלק. המדרון החלקלק. מגיל 40 אנחנו מתחילים לראות שינויים, באופי של המחזורים, תסמונת קדם ויסטית יותר דרמטית, רגשות בשדיים, מצבי רוח, דברים כאלה, הפוריות יורדת, יש קצת שינוי מטאבולי, יותר השמנה בטנית שהיא יותר גרועה מבחינה מטאבולית, לאט לאט. באיזשהו שלב המחזורים נהיים כבר פחות מסודרים, אז יש פרי-מנופאוזה, שזה כאילו התקופה של מהלא סדירים ועד שנה בלי מחזורים. השלב הראשון זה כשנגיד יש כמה פעמים שבוע פספוס במחזור, כשאנחנו מגיעים לחודשיים פספוס מתישהו במחזורים, אז זה כבר פרי-מנופאוזה ממש, ואז הרבה פעמים יש תופעות של גיל מעבר, כמו גלי חום וכל מיני דברים כאלה, כל השינויים מואצים, אחרי ששנה בלי מחזורים, זה מוגדר שזהו, אבל זה הגדרות יבשות. יש כאלה שמתחילות עם גלי חום קודם, יש כאלה שלא יהיה להם בכלל, יש כאלה שהתלונה העיקרית שלהם היא משהו אחר, אז כל כך הרבה מגוון. גלי חום זה הקלאסי, זה כולם יודעים. לא פחות נפוץ, כאבי בפרקים, שרירים, עצמות. מאוד נפוץ, ואנשים לא תמיד מבינות שזה קשור. שזה משם, שזה קשור לזה. שזה קשור, בהרבה אנשים זה, אבל שוב, אין לנו בדיקה שמאבחנת את זה, זה הבחנה שבשלילה. אז אם נתנו אסטרוגן וזה יסתדר, זה כנראה היה זה, אבל זה יכול להיות גם דלקת מפרקים, או בעיות אורתופדיות, או 1000 דברים. אין לנו בדיקה שתוכיח שזה רק האסטרוגן. אז יש פה הרבה ניסוי וטעייה גם. שינויים במצב רוח, שינויים קוגניטיביים, קושי בזיכרון, קושי בשינה, שחלק קשור לגיל וחלק קשור למנופאוזה. הקושי בשינה הוא דרמטי. בגלל גלי חום או לא רק? קשה לכמת את זה, אבל באופן ברור, אם מה שמאיר אותך זה גלי חום, אז ברור שזה קשור להורמונים, למנופאוזה. אבל יש הפרעות שינה אחרות שהן מושפעות יותר בעדינות, ואנחנו פחות יודעים להגיד, וגם נשים שהן לא במנופאוזה, אבל עם הגיל יש הפרעות שינה שקשורות לגיל. אז לא תמיד אנחנו יכולים להפריד בין הדברים, וטיפול הורמונלי לגלי חום עוזר מצוין, ואז אם זאת הבעיה, אז יפתור את העניין של השינה. אבל יש הרבה פעמים נשים שלמרות הטיפול לא עוזר להם, כי זה מעורב עם כל מיני גורמים אחרים. שוב, אנחנו באפור.
יש יותר סיכוי להתקפי חרדה, בכלל כל העניינים, דיכאון וחרדה יותר נפוצים בגילים האלה, חלק בגלל הגיל, חלק בגלל מנופאוזה. ושוב, גם כאן הטיפול לרוב אנשים לא עוזר, יש אחוז מסוים שכן משפר, אחוז מסוים אפילו מחמיר, אז זה לא ממש זה. לפעמים שינויים בתחושה בעור, הפה יותר יבש, עיניים יותר יבשות, שיער, נשירת שיער, השמנה בטנית. הכל משתנה. חשק מיני, מה הדברים האזוטריים? בעיה קשה. כאילו, ממש לא... שמעתי מישהו מתאר, רופא שתיאר שהייתה לו מטופלת, שהתחילו לה התקפי חרדה מנהיגה. במנופאוזה, למשל, כאילו משהו מאוד ספציפי. מאוד ספציפי. הדימוי גוף משתנה, הכל משתנה. בריחת שתן. בריחת שתן זה, כן, גם. לא רק מנופאוזה, גם גיל. ולידות וכל מיני דברים כאלה. בעצם המנופאוזה היא... תראי, כשאין אסטרוגן, והכל מדרדר לו, גם האזור של הפוט, הנרתיק והצנרת של השתן. אוקיי. אז הרקמה שם נהיית לא מוזנת כמו שצריך, דקה יותר, לא גמישה, פחות רטובה, החיידקים הטובים לא יכולים לשרוד שם כמו שצריך, התחושה משתנה, כלידה משתנים, אם לא מטפלים לטווח ארוך, אז גם שינוי מבנים, הנרתיק נהיה יותר קצר, מבנים נעלמים להם קצת. אוקיי, וזה גם כאילו חלק מהכל הטוב הזה. אז גם החשק שמגיע מהמוח הוא מתקלקל, וגם מקומית, ההרגשה משתנה, הגירוי משתנה, הלובריקציה, כאילו זה נהיה טכנית יותר קשה אם לא מטפלים. יש אינדיקציה לטפל בנשים שלא סובלות מתסמינים של גיל המעבר? כאילו לטפל בהן כדי לשמר את הפעילות ההורמונלית? אז זה נושא מורכב, כי אמרנו שאנחנו ברנסנס עכשיו ולאט לאט יוצאים מהחושך, אבל זה תהליך הדרגתי, אז מי לא לתת לאף אחד, או לתת רק אם אין ברירה, הכי מעט להכי פחות זמן, ורק למי שנורא סובלת, לאט לאט מגמישים. נכון להיום, מה שמקובל ברוב הארגונים שמתעסקים עם מנופאוזה, לטפל במי שסובלת, במי שבסיכון לאוסטופורוזיס, והקטע של מניעה ראשונית, כאילו למנוע כל מיני מחלות שאנחנו יודעים שזה מונע, הוא עדיין לא אינדיקציה מקובלת. זאת אומרת, לאישה שהם... כאילו סובלת בסדר, כאילו שגיל המעבר עובר לה ממש בסדר, ברור. יותר בעיה, יותר קשה להחליט. עכשיו, בתכלס, אם חושבים על זה, אם מחפשים מספיק בדרך כלל, כן אפשר למצוא משהו שהיא סובלת, וחוץ מזה, אוסטופורוזיס כולם בסכנה מסוימת, זה קצת גם כן אפור, גמיש בואו נגיד. אני חושבת שזה ישתנה לאט לאט, בגלל שיש יותר ויותר נתונים על מניעה של כל מיני דברים של הגיל המבוגר של הזקנה, ושיפור בתחלואה ותמותה בנשים שכן לוקחות הורמונים. עכשיו, בכל כנס בינלאומי תמיד יש סשן כזה של בעד ונגד, לתת טיפול ליותר נשים, גם לאלה שלא סובלות, כי יש את המשפט הזה, למה רק מי שסובלת נהנית, וכל השאר לא. ותמיד יש מישהו שמציג בעד ומישהו שמציג נגד, ובסוף יש הצבעה, כן, ובסוף יש הצבעה, וכמעט כולם מצביעים שכן, בואו נפתח את זה ליותר נשים, וזה לא קורה, או שזה קורה מאוד לאט, ההגמשה נהיית מאוד מאוד הדרגתית, וחלק מהשיקולים הם שיקולים מערכתיים, לאו דווקא של אותה אישה ספציפית, כי איזה עומס זה יעשה על מערכות הבריאות, ובכל זאת אנחנו מעלים סיכונים מסוימים, זה לא תמים לגמרי, אז אתה אומר, נגיד סרטן שד, שהוא גם ככה נפוץ, אני אעלה אותו בקצת, אבל הקצת מתוך הרבה, הוא כבר כן מעמיס. ויש הרבה שיקולים טכניים, וכלכליים וכו', אז כשאני יושבת מול אישה ספציפית, אני לא יכולה להגיד לה, תקשיבי, אין לך יתרונות אם את לא סובלת ובכל זאת תקחי, כי יש מחקרים שמראים את היתרונות. מצד שני, זה לא הגיידליינס. זה לא הגיידליינס, אז אתה אומר, בסדר, יש ציבורי ויש פרטני, אז אני חושבת שאם אתה מסביר פלוסים ומינוסים באופן רחב, וההחלטה היא משותפת, ואת יודעת, יכול להיות שעוד שנתיים פתאום משנים את הגיידליינס, וכולם אומרים, כן, כן, בואו ניתן ליותר נשים, ואז כל אלה שאמרתי להם קודם שלא כדאי, זה בעיה, זה מאוד, מאוד אפור, מאוד לא מוגדר היטב, כאילו רשמית כן, אבל... זה מחזק את החשיבות של באמת הדיון. של דיון משותף, כן, כי אתה לא יכול להתעלם. עם כל אחד. בדיוק. את מרגישה אני רואה את העלייה בפניות אלייך כאן. כן. זאת אומרת, אנחנו 3.5 שנים ביחד, כן. ויומנים שלך הולכים ומתמלאים, ואנחנו רואים יותר ויותר פניות של נשים שרוצות גיל המעבר, שכשהתחלת לעבוד איתנו, נכון, עשית... זה היה בקטנה. גיל המעבר וגינקולוגיה כללית. אני עושה גם כל מיני, אבל כן, יש עלייה מטורפת. המון. הרבה בגלל פודקאסטים וכל מיני כאלה, שנשים מתחילות, יש יותר מודעות. ובכל זאת, כשאני יושבת עם המטופלות שלנו, וכשנשים אומרות שהן
מתחיל לשחק המחזור וכולי, אני שואלת באופן מכוון על סימפטומים של גיל המעבר, זה כאילו לא משהו שהן יוזמות לדבר, יש תמיד את האלה שכאילו באמת, שסובלות ברמות כאלה, שהן יושבת מולך וכולה נוטפת מים, וכאילו לא צריך לשאול. הם גם באוטובוס יתפסו עם מי שיושב לידם ויספרו לו, כן, יש. אבל הרבה מאוד נשים, אני מרגישה שכאילו אם לא הייתי מעלה את זה, נכון. הם לא היו אומרות, ושכשאני מציעה ואומרת באופן קבוע, אין סיבה שתסבלי, ואם את סובלת, אז בואי תתייעצי עם נוגה, ויש הרבה מה לעשות עם זה, הם כאילו מופתעות מזה, או הרבה פעמים התשובה היא, טוב, אני לא אקח הורמונים, ואז אני אומרת, אבל יש עוד אופציות שווה לשמוע, ואני מופתעת איך כאילו משהו לא מסתדר לי, מצד אחד אנחנו מרגישים שיש יותר ויותר ביקוש לזה, ומצד שני יש כל כך הרבה נשים כן, אנחנו בתקופת מעבר, לא, לוואלה, כדאי לכולם. כאילו זה תהליך, וחלק כבר יודעות וחלק לא, דווקא יותר באות האלה שיותר צעירות, שאולי אפילו עוד לא צריכות להתחיל, אבל כבר רוצות להתכונן, זה גם משהו שעולה. יש יותר מודעות לזה, וזה בכל מתחום, היה בכנס האחרון שהייתי, היה איזו הרצאה שהבריטים עשו, שאצלם ביטוח בריאות ממלכתי כזה מאוד מאורגן, והנושא היה שבקורונה, נשים ישבו בבית, והיה להם זמן, אז ראו פודקאסטים, ואז היה פודקאסט על גיל מעבר ועל טיפול הורמונלי, וגם המליצו על טיפול מסוים, ואז כולם התחילו לבוא לבקש, ואז הייתה עלייה מטורפת בטיפול הספציפי הזה. אז המטרה היא להכניס אנשים הביתה, כאילו לעשות סגר, ואז אפשר להכניס שינויים ברפואה. לא, בשאלה מה אני מספרת, בגלל שהיה להם עלייה מאוד גדולה בדבר הזה, והפרוגסטרון שמשתמשים שם, זה הטבעי, שהוא הכי פחות בעייתי לשד, אבל הוא קצת פחות שולט על הרירית של הרחם, אז יש קצת יותר דימומים. ואז היה להם עלייה רצינית בדימומים, של אלה שהתחילו טיפול, ואז הם צריכים לעשות אולטרסאונד והיסטרוסקופיה, ולברר את זה. וכל ההרצאה שלהם הייתה, איך הם התמודדו עם זה, שאין להם מספיק אנשים ומכשירים ותורים, בשביל להתמודד. אז זה גם חלק מהשיקולים המערכתיים, שאומרים, בואו לא נגיד לכולם כדאי לקחת, כי לא נעמוד בעומס, אפילו אם זה קצת, וזה דברים שהם תמימים, זה לא שזה העלה את הסיכון בצורה משמעותית. אבל זה צריך לבדוק את זה, ואין לנו את התשתית. בדיוק, אנחנו לא יכולים להכיל את המערך. את המערך. אז זה חלק מהעניין, אבל בואי נראה, כי אנחנו חיים בזמנים מעניינים, ודברים משתנים כל הזמן. ואני מאמינה שכן זה עוד ישתנה. נניח, היפותטית, התחלתי לקחת טיפול הורמונלי חלופי לפני שנה, חלופי זה הגדרה בעייתית. אז איך טיפול הורמונלי? כי את אומרת, אישה במנופאוזה, לא אמור להיות לה אסטרוגן ופרוגסטרון. אז זה לא מחליף משהו. אם הפסיק לך המחזור בגיל 38, בוודאי טיפול הורמונלי תחליפי. כי איבדת שחלות, אנחנו צריכים לתת לך במקום, כמו שאם בלוטת התריס תפסיק לעבוד, ניתן לך הורמון של בלוטת התריס. אז באופן אבל במנופאוזה לא אמור להיות. טיפול הורמונלי מנופאוזלי, MHT, מנופאוזל הורמון תרפי. אוקיי. אז כאילו זה טיפול בהורמונים, אבל הוא לא תחליפי, כי לא אמור להיות לך. אוקיי. פרוגסטרון מופיע רק אחרי ביוץ, לא אמור להיות ביוץ. אוקיי, אז אני נהנית עכשיו מטיפול הורמונלי של גיל, לא חשוב, מנופאוזה. נניח שלפי ההמלצות עכשיו, לתקופה של כמה? כל זמן שיש יותר יתרונות מחסרונות ספציפית לך. אוקיי, זאת אומרת, רפואה מותאמת אישית. החוכמה היא קודם כל מתי להתחיל. יש לנו חלון הזדמנויות מתי להתחיל, ככל שמתחילים מוקדם, סביר, כן, לא בגיל 32 שעוד יש לך, אבל מתחילים קרוב לשינוי, שעוד לא, הנזקים עוד לא הצטברו, עוד לא ברח כל הסידן מעצמות וכולי, ובגיל המתאים, כאילו שעוד אין לנו את הסיכונים היותר משמעותיים, מבחינת כלי דם, לב, כל מיני דברים כאלה, זה גם יותר אפקטיבי וגם יותר בטוח. אם התחלנו בזמן, צריך כל פעם לעצור ולעשות חושבים, יתרונות חסרונות. ברגע שיש יותר חסרונות מיתרונות, מפסיקים. אם גילו לך פתאום משהו, חס וחלילה אובחנתי, סרטן שד, בסדר. איזשהו שינוי אחר בבריאות שלך. יצא מחקר חדש, יש מוצרים חדשים. את לא עם סטופר בכלל. אישה בת 50 שמתחילה לקחת טיפול הורמונלי, בעצם כל עוד הוא משרת אותה. נכון. הוא ישתנה במשך הזמן.
אנחנו משנים לתכשירים פחות מסוכנים לעומת יותר מסוכנים, כי הסיכונים עולים עם הגיל. למשל, קרישיות יתר, שזה אחד מהדברים הבעייתיים, הקרישה עולה עם הגיל, אז גם אם נתחיל עם משהו שהוא טיפה יותר סיכוני, אפשר אחר כך לעבור למשהו פחות סיכוני. הצורך של הגוף משתנה, אפשר לרדת במינונים, יהיו מוצרים חדשים שיצאו לשוק. זה כן דורש, אבל זה דורש פולו-אפ, כאילו איזה מעקב, כן, אבל אין איזה דדליין שאסור, זהו, מעבר לזה. זה לא שכאילו אני מרוויחה את זה ל5 שנים, ועוד וכאילו דחיתי את הקץ ב5 שנים. חלק מהדברים דחית, כל זמן שאת לוקחת, תפסיקי, חלק מההידרדרות תמשיך, מאיפה שהייתה אמורה לקרות. כאילו גלי חום עוד יחכו לי? חלק מהאנשים חוזרים כשמפסיקים טיפול, וחלק לא, כי בכל זאת הגוף משתנה. זה ממש לא, שרק דחיתי, הרבה מהדברים ייפטרו, וחלק מהדברים, מה שהרווחת, הרווחת. למשל זה שדחית את הבריכת צידן מעצמות, הרווחת את זה גם שתפסיקי, ואז תמשיך הירידה, בכל זאת דחית את זה בהרבה שנים, את תספיקי פחות להישבר, כי יש תוחלת חיים בכל זאת בסוף. תספיקי פחות להישבר. כאילו מה לעשות. כן, כן. המחקרים שיש לנו משנים האחרונות, מחקרים גדולים על מיליונים של נשים, בגיל 65 וקדימה, שעקבו כמה שנים, והשוו כל מיני מחלות עם תמותה באופן כללי, בנשים שכן לוקחות הורמונים לעומת אלה שלא. יש יתרון משמעותי לנשים שכן לוקחות. עכשיו, זה נשים שהתחילו לעקוב מגיל 65 וקדימה, זאת אומרת, הן כבר 12-15 שנה לוקחות הורמונים, ועוד יש לנו 9-13 שנה מעקב של המחקר עצמו, אז אנחנו מדברים על הרבה שנים של הורמונים, ועדיין יש יתרונות. בערך 20% פחות תמותה באופן כללי. אז יש קצת יותר סרטן שד, יש קצת יותר אירועים של קרישה, שזה שתי הבעיות העיקריות שלנו עם הורמונים, אבל יש הרבה פחות דברים אחרים. אבל עדיין 20% פחות תמותה. הרבה פחות דברים אחרים. אוסטאופורוזיס זה משהו שיש לו מעמסה רצינית על הבריאות. כאילו, לא רק שבקטע של כאבים כרוניים ונכויות, התוחלת חיים מתקצרת, אישה ששוברת את פרק הירך, אחוז גדול של תמותה תוך שנה ראשונה. הרבה מהם לא חוזרות לתפקד. לא חוזרות להיות פעילות לגמרי. כל אלה עם השברים בחוליות שמסתובבות שנים עם כאבים, כאבי תופת, על הפנים. עכשיו, בסדר, יש תרופות אחרות לאוסטאופורוזיס, אבל גם להם יש נזקים וסיכונים. גם אין מורכבות. אין לזה את התדמית הרעה של ההורמונים, אז לא מדברים על זה. כי אין לזה כאילו אלטרנטיבה. אישה שיש לאוסטאופורוזיס, ברור שהיא צריכה... כן, אבל סטטינים למשל, שנותנים על ימין ועל שמאל, גם הם קשורים בעלייה בסרטן שד. יש מחקרים שמראים שהם מעלים באופן משמעותי. לא פחות מהורמונים, אם לא יותר. אבל כאילו אין ברירה, נכון. יש ברירה, זה מניעתי סטטינים. אנטיביוטיקות, יש כן, לא, לטיפול ההורמונלי יש יחסי ציבור מאוד מאוד. אז אנחנו מדבררים את כל העניין, וזה לוקח לנו הרבה זמן, וזה מה יש. מה לגבי השלב הלפני? האתגר הגדול. כן. מה שקורה בשנות ה-40, שאני כל הזמן אומרת לנשים, שזה עשור שמאופיין בתסמונת קדם וסתית סוערת, ובאות אליי הרבה עם הכאבים בשדיים. בטח. חוץ מהדברים שאני מכירה, למשל, ששמן נר הלילה, כמוסות שמן נר הלילה מרגיעות קצת את כל הכאבים האלה בשדיים. יש מה להציע לנשים שסובלות? יש מה להציע, קודם כל גלולות, מי שיכולה לקחת גלולות, שוב, לכל דבר יש את החסרונות, תמיד איזשהו מאזן נעימה של פלוסים ומינוסים, גלולות מסדרות את רוב הדברים ממש יפה, אבל עם סיכונים מסוימים, יש תכשירים צמחיים, לקדם וסתי, יש מחקרים לא רעים על שיח אברהם, שעוזר גם מבחינת הרגישות בשדיים וגם מבחינת מצבי רוח, יש הרבה נשים שעוזר להם רפואה משלימה, דיקור, כל מיני דברים כאלה, לפעמים עצם זה שאישה מבינה שזה נורמלי וזה המצב, כבר עוזר לה. כאילו, אוקיי. שזה לא מפחיד שכואב בשדיים. הן נורא מתפלאות, יש לי את זה בטקסט קבוע כזה, ששוחחנו על שינויים שקורים עם הגיל, התגברות תסמונת קדם וסתית, עצם זה שאני אומרת, תשמעי, יש לי את זה במוכנים, כי זה פשוט, אני אומרת את זה לכל כך הרבה, כי זה ככה, וכבר אוקיי, אז אם אני יודעת שזה, אז אני... אז זה פחות מלחיץ. כן, אז את יודעת שיש לך קצת מצב רוח לפני, אז את יודעת שלא נוח בשדיים. בסדר. הרבה דברים, זה קודם כל תן את הקונטקסט. את לא לבד, כולם עוברות את זה בצורה זו או אחרת. משמעותי. כן. והמגוון הוא מגוון, זאת אומרת, מבחינת הטיפול ההורמונלי שאת יכולה להציע לאישה, יש לך איך לעשות התאמה לפי גורמי הסיכון של אותה אישה, לפי ה... קודם כל צריך לראות שבכלל היא יכולה, כן, כי יש בכל זאת מצבים מסוימים שאנחנו לא ניתן טיפול הורמונלי.
הפרעות קרישה מסוימות, הקשות. אז כל הקבוצה הזאת היא מחוץ? לא כל הקבוצה, צריך לראות מה ההפרעה, כי טיפול דרך האור למשל, הוא לא אותו דבר כמו טיפול דרך הפה מבחינת קרישה, אז הרבה מהנשים כן יכולות לקבל טיפולים מסוימים ולא אחרים. סרטן שד זה בעיה קשה. סרטן שד בהיסטוריה האישית. שהיה בהיסטוריה האישית. משפחתית זה ממש לא נחשב. לפי הנתונים שיש לנו, התוספת סיכון שההורמונים נותנים מעבר לסיכון הגבוה יותר בגלל הסיפור המשפחתי, היא זניחה, כאילו זה לא מתווסף, נבלע מתחת, אז זה לא סיבה טובה. אז רק היסטוריה אישית, אישה שהיא עצמה חלתה בסרטן שד? וגם הנתונים הם לא טובים, יש כל מיני מחקרים, הרבה מהם לא מראים עלייה בסיכון, אבל המחקרים הקצת יותר טובים מבחינה מתודולוגית, הם כן מראים, אז כיום מקובל שלא נותנים טיפול הורמונלי לאישה אחרי סרטן שד, אבל יש הסתייגויות מסוימות, יש סרטן שד שאין לו רצפטורים, הטריפל נגטיב בתנאים מסוימים, כן אפשר, למרות שזה גם לא שחור לבן, כי יש... בטח זה גם מחקרים לא, יש גם מחקרים שמראים השפעות של ההורמונים, גם לא דרך הרצפטור של האסטרוגן, אז זה שאין רצפטור לא פותר לי הכל, זה עסק מאוד מאוד מורכב, וזה בדחיל ורחימו עם כל המיליון הסברים ושיקולים וכל המסביב, אבל יש טיפולים שהם לא הורמונליים, יש טיפולים לגלי חום. כן. ההורמונים נותנים חבילת הטבות, בנדל, שגם לסימפטומים, גם לגלי חום, וגם לקצת שיפור קוגניטיבי ושינה ומצבי רוח, וגם לעזור למנוע את האוסטופורוזיס, וגם המחלות לב. אם אין לנו אפשרות להורמונים, אז צריך לפרק את זה, אז יש דברים רק לגלי חום, יש דברים רק לעצמות, יש אורח חיים בריא בשביל למנוע את המחלות לב זקנה, ואם יש לחץ דם, טפל בלחץ דם, אם יש סכרת, טפל בסכרת. החבילה הטובה זה ההורמונים, אבל גם לרע, יש גם חסרונות, של הדברים האחרים אין. אז אמרנו שנשים אז אחרי סרטן שד אישי, בעיה. היסטוריה אישית, הפרעות קרישה תלוי ותלוי. כן, אם יש דימום שהוא נראה הורמונלי והוא לא מוסבר, אנחנו צריכים לברר קודם. אם יש לחץ דם לא מטופל, לא מאוזן. עישון? עישון לא קונטראינדיקציה, אני אעדיף דרך האור, אבל אפשר. מיגרנה גם. דברים שאסור לקחת גלולות, לאו דווקא אסור תרופות של גיל מעבר, כי המינון הוא מאוד מאוד שונה. יש לנו אפשרויות אחרות לגמרי, עם הרבה פחות סיכונים, אז כן, אני אנסה להתאים טיפולים כאלה ולא אחרים, כדי שיהיה פחות מסוכן, אבל מיגרנות כן מיגרנות אפשר, אבל אני אעדיף טיפול דרך האור, שהוא פחות מסוכן, מבחינת קרישה ודברים כאלה. יש נשים מסוימות שבאמת לא כדאי להם, יש נשים שלא רוצות. אני מאוד מכבדת את זה, לא כולם חייבות הורמונים. נכון שהרבה נשים יכלו וחבל שלא מקבלות, והן לא מקבלות כי הן לא מעוניינות, או לא היה מודעות אצלה, או לא היה מודעות אצל הרופא. והרבה חבל שלא מטופלות. אבל אם אישה לא שלמה עם זה, אז לא. אני יכולה לתת לה סטטיסטיקות כמה שאני רוצה, על כמה זה טוב לה, אבל אם בסוף היא לא ישנה בלילה כי היא פוחדת, והיא מרגישה שהיא עושה משהו לא טוב, או נגד האמונות שלה וטבעי וזה, לא שווה. לא. אני אנסה למצוא לה פתרונות אחרים, בשביל להקל עליה, ואולי לשפר לה את הבריאות, כי יש כל מיני דברים של ללכת עם להרגיש בלי. אבל בסדר, לכל דבר פלוסים ומינוסים. מה המסר שהכי חשוב לך להעביר לנשים? קודם כל, שזה טבעי וכולם עוברות את זה, ככה או אחרת, ושחשוב שיהיה מודעות ותובנות, כאילו כן תנסי להכיר מה יכול לקרות, ולהבין שזה קורה לך, ואז את תביני שאת לא לבד, ותוכלי לגייס לך את המערכות תמיכה. בסדר? כי אישה שעוברת כל מיני דברים, וחושבת שזה רק היא, ונשים באות ואומרות, דוקטור, אני לא אני, אבל הן לא יודעות לשים את האצבע, מה בדיוק מציק להם, או לא מזהות את הדברים, אז הן לא מבקשות עזרה. בין אם זה ללכת לרופא, ובין אם זה להיכנס לכל מיני פורומים, ואז לגלות שבעצם זה קורה לכולם. נשים מאוד מתפלאות למשל, שירידה בחשק זה חלק מהעניין, כי אני שואלת, ומה עם חשק, ומה עם תפקוד מיני, והן מתפלאות בכלל שזה אישון, ברור שיורד, והן מתפלאות שאני אומרת, ברור שיורד. מעטות לא יורד להם. ואז אנחנו פותחות את הנושא. כי הרבה פעמים התלונות הן נורא עדינות ומלחמה, והילד בצבא, ואני לא ישנה בגלל זה, או אני לא ישנה בגלל שהיא. וגם יכול להיות שזה באמת הכל מעורבב, אבל למשל בקטע של יחסי מין וזוגיות, נשים מאוד מתפלאות שזה כל כך נורמה.
אבל ברגע שאת יודעת, אז את יכולה לחפש עזרה. לא בטוח שיש לי מה לעזור, כי לא תמיד הפתרונות שלנו אופטימליים. אבל גם המודעות היא עזרה. עצם זה שאת יודעת שאת לא לבד, זה גם חשוב. ושזה לא אשמתך. נכון. ובעיקר לא לפחד. טוב, זה קודם כל אשמתו. תראי, חשק מיני זה עסק מורכב. כן, אי אפשר להגיד שזה רק ההורמונים. ברור שאם שניכם, אם הבחור נראה ממש טוב, ואתם באיזה חופשה על אי בודד, וישנת כמו שצריך, ולא הטרידו אותך עם הילדים ועם זה, והיה רומנטיקה, והביאו לך פרחים ופינקו אותך, ויש משחק מקדים, זה יעבוד יפה. אבל זה לא המצב. לפעמים. לרוב זה לא המצב, אבל הביולוגיה גם עובדת. אז אני חושבת שהפואנטה היא, א', לא לפחד, לשאול ולראות, ובאמת להבין שאת לא לבד, ואם יש לך את השינויים שמציקים לך, גם להבין מה מציק לך, זה גם חשוב. אז כן לגייס את התמיכה, בין אם זה מחברות, ובין אם זה ממשפחה, ובין אם זה מעזרה מקצועית, ובין אם זה לקחת תרופות, או צמחים, או לא חשוב, אבל לא לטטא את זה מתחת לשטיח של, זה טבעי, זה בסדר, אני אסבול בשקט בחושך. הוא כאן כדי להישאר. כן, מפה ושואלות אותי כמה זמן זה ממשיך. עד המוות? עד המוות. זה לא, יש דברים שמשתפרים פשוט כי השינוי הוא קשה. וברגע שזה כבר קבוע ויציב, זה יותר קל. אז הרבה דברים משתפרים אחרי שהתייצב. החלק של הפרימנופאוזה הוא הכי מאתגר, כי זה בלגן. זה כאוס טוטלי מבחינה הורמונלית. אחר כך יש איזו הסתגלות כזאת. אחר כך יש קצת רגיעה, כן, אז חלק מהתפקודים כן משתפרים חזרה, ואתה נרגע קצת, וגם צריך לזכור שהתהליך הזה קורה בעיתוי מאוד unfortunate, בגלל שזה בדרך כלל הגיל שיש ילדים מתבגרים, הורים מבוגרים, ואת בשיא הקריירה. עכשיו, הכל נופל עלייך, יש לך המון כדורים באוויר שאת מג'נגלת, ועכשיו הגוף בוגד, ועכשיו את לא ישנה, ועכשיו את עצבנית, ועכשיו הזיכרון לא משהו. בדיוק שהכל, ופתאום, כל הכדורים באוויר, וקשרו לך את היד מאחורה. מאוד מאתגר, לא פשוט בכלל. כן, זה נקודה מעניינת. זה נקודה חשובה. כן, קיצור, אתגרים רבים. ואיזה מזל שאת איתנו, בשביל לעזור לפתור אותם. יופי, זה לא, זה, את יודעת, אני לא יכולה להחזיר אותם להיות בנות 27 עם שחלות בריאות, זה לא... נכון, אבל את יודעת שבעצם הבאנו אותך בשביל לטפל בצוות, לא? ברור, זה הכי חשוב, תמיד. אני אהיה ערכה קודמים. אישה שמרגישה... שינויים, מרכיבים של דיכאון, בתקופה הנוכחית, בעיות בשינה, ותפנה לרופאת המשפחה שלה. סביר להניח שרופאת המשפחה תגיד, שנייה, יכול להיות שכל מה שאת מתארת הוא על רקע גיל המעבר, אני ממליצה לך ללכת לזה, או שאוטומט, ואולי בצדק, יש פה איזשהו מרכיב דיכאוני, בוא ננסה לתת טיפול נוגד דיכאון, האם זה רע? האם זה סביר? אז ככה, קודם כל, במסגרת ההתעוררות הכללית, גם אצל רופאי משפחה יש התעוררות, יש הרבה רופאי משפחה שכן מתעניינים, וגם עוברים הכשרה בנושא של גיל מעבר. עכשיו, יש אפילו פה ושם רופאי משפחה שנותנים הורמונים, חוקית מותר כמובן, אבל הבעיה בלתת הורמונים, מרופא משפחה שלא את כל הכלים יש לו, למשל, אני כן עושה אולטרסון לראות את הרירית של הרחם ואת השחלות, שזה רופא משפחה לא יכול לעשות, טכנית אין לו את האופציה, אז הרבה פעמים השיקולים שלהם יהיו בסדר, אבל יש שיקולים שאנחנו מוסיפים, שהם בדרך כלל לא לוקחים בחשבון, אפילו היסטוריה מילדותית, שיש כל מיני דברים שקרו סביב לידות, שמשליכים על אחר כך, על הבריאות, שאנחנו כן צריכים לקחת בחשבון, רוב הרופאי משפחה, או יגידו לכי לרופא נשים, או כן יתחילו משהו מהנוגדי חרדה ודיכאון, שזה לאו דווקא רע, בגלל שא', לפעמים צריך אותם, לכולם יש חרדה ודיכאון. לפעמים צריך אותם גם במי שלוקחת הורמונים, כי הורמונים, כמו שאמרנו, לא פותרים הכל, וגם חלק מהם טובים גם נגד גלי חום, בתור תופעת לוואי. אבל זה כן טיפול מקובל לגלי חום. אוקיי. אז שוב, הוא לא נותן לנו את כל היתרונות שהורמונים נותנים, אבל בתור התחלה של זה בסדר, בתקווה שהאישה תגיע גם לרופא נשים, ואז הוא כן ישלים את הבדיקה ויעריך, ואם זה רופא נשים שכן מתעסק עם מנופאוזה, אז אולי יעשה התאמה של העניין,
כי אני לא נגד שרופאי משפחה יתעסקו בזה באופן עקרוני, אבל כן זה חיסרון שהם לא מספיק מדויק. לא יכולים לעשות את כל מה שרלוונטי. ואני כן רואה לפעמים אפילו מרשם שאני נותנת למשהו, ורופא משפחה ממשיך ונותן את המרשם הלא נכון למשל, בלי להיות בכלל מודע לסיכונים, נגיד אבורל במקום אבורל קונטי, שזה אסטרוגן, לעומת אסטרוגן עם פרוגסטרון ביחד. ואז נשים, כן, הוא המשיך לתת לי את המרשמים, אני מסתכלת וזה לא, ואז רירית הרחם לא נראה טוב, אז אצל רופא נשים זה לא יקרה, אבל אצל רופא משפחה כן, כי אין לו את העסק של האולטרסאונד, לא חושב על זה. כל מה שתיארת עד עכשיו מצריך בעצם שיחה מלא זמן. מלא זמן. מלא זמן. כן. אם אני מבינה אותך נכון, מנופאוזה וסימפטומים של המנופאוזה הם מאוד מאוד שכיחים. נכון. המענה חייב להיות מענה עמוק, כולל, שמחייב בדיקה יסודית של האישה, שיחה עם האישה, הבנה של... מה באמת מפריע לה. נכון. כי... וזה בעצם משהו ש... וזה גם כולל המון המון דברים שאתה צריך להתייחס אליהם, כי זה המון מערכות שמושפעות. אז בריחת שתן זה נושא, ומיניות זה נושא, ואוסטופורוזיס זה נושא, והסימפטומים זה נושא, והקוגניציה זה נושא, כאילו יש המון המון נושאים. אתה צריך להשקיע זמן בכל אחד ואחד מהם, וזה לא קל. אז ברור שההמלצה שלנו... ולפעמים להפנות את מי שצריך למה שצריך. לאישה שיש לה... שסובלת מסימפטומים של גיל המעבר, לפרגן לעצמה תור ייעודי, נכון, עם רופאת נשים, שתוכל לתת לה את המענה המלא. כן, להקדיש לזה את הזמן ואת התשומת לב, שזה חשוב. שוב, אמרנו, נשים זה בדיוק בתחום הזה, בטווח זמנים, שהן הכי עסוקות בלטפל בכל השאר. כן, אז בכל הזה, את צריכה לפנות לעצמך. לזכור את עצמך. שעה. כן, בדיוק. לזה. צריך להתחיל להשקיע בלהיות בריא. זה כבר לא קמתי בבוקר, הלכתי, אכלתי, זה הכל טוב. צריכה להתחיל להקפיד על ספורט, ולהקפיד על תזונה, ולהקפיד על פעילות מנטלית וחברתית, וכאילו, באמת צריך להתחיל לעבוד בלהיות בריא. זה לא... טוב, נוגה. כן. תודה רבה. תודה לכן, אני נורא... והרחבת את ידיעותינו. אפשר לדבר על זה שעות. לגמרי. לגמרי. זה הריגה לי פה. אני נזהרת. היא כבר תקבע לנו כן, את זה לא שהתחייבתי.